שבוע טוב לכם, צופי ערוץ 20, תוכנית נוספת של מגזין העולם היהודי. 10 שנים חלפו מאז פטירתו של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה. הרב שכיהן כהרב הראשי והראשון לציון, התחיל את דרכו התורנית בישיבת פורת יוסף, והפך במהרה לסמכות תורנית והלכתית, אליה פנו יהודים מכל קצוות תבל. לרב היו קשרים קרובים עם גדולי ישראל בדורות הקודמים, שראו בו דמות מיוחדת המשלבת תורה ויראת שמיים, ידיעות מעמיקות בכל מחמני התורה וחוכמת הקבלה. הרב אליהו, זכר צדיק לברכה, ידע גם לדבר בלשון העם ולקרב אליו ציבור רחב וגדול של תלמידים מכל המגזרים השונים שראו בו מורה דרך ומנהיג וביקשו להתברך ולקבל את הדרכותיו. וגם כמובן הרב פסק פסיקות הלכתיות חשובות בנושאים ציבוריים שהוכיחו כי מדובר באדם גדול ומורה מעם שידע להביע עמדות נחרצות המושתתות על דעת תורה ויריעה רוחנית השמורה ליחידי סגולה בלבד. לא נוכל להקיף בתוכנית שלנו הפעם את הראייה העצומה והיכולות העצומות של הרב זכר צדיק לברכה, שהשבוע ביום כ"ו בסיוון נציין 10 שנים לפטירתו. אנחנו ננסה בעזרת האורחים שלנו כאן באולפן בשעה הקרובה להעיר ולהיזכר בהנהגותיו של הרב ובדרכו המיוחדת. עמנו באולפן גם תלמידים, גם בני משפחה, ואנשים שהיו קרובים לרב במשך שנים רבות. אנחנו רוצים לומר שלום לרב אליהו בן דהן. ברכה. צריך להגיד טוב. סגן השר לשעבר, ומי שגם היה בהקשר שלנו עוזרו הקרוב של הרב במשך למעלה מ6 שנים, נכון? נכון. ונכדו של הרב, הרב אלעד אליהו, שלום לך. שלום לכולם. שלום וברכה. ויוסף בן שושן. יוסף הרקדן. הרקדן אפשר גם לומר, ואנחנו נראה את ריקודים שלך בהמשך. אנחנו ננסה באמצעותכם לדבר קצת על הרב ולשמוע על ההנהגות שלו. אנחנו רק בפתחו של שבוע, שבוע שיוקדש לזכרו של הרב, בהרבה תכנים מיוחדים גם אצלנו בערוץ, ובכלל אנחנו יודעים שצפויה הזכרה מאוד משמעותית. הפעם בצל הקורונה מן הסתם פחות... היא הרבה בזום. פחות גדולה בהיקפים של בני אדם שיהיו ממוקדים במקום אחד, אבל בטח יהיו לה עדים חשובים, ועל כך נדבר אולי גם בהמשך. אז קודם כל אליך, הרב בן דהן, אתה היית לצידו של הרב, היית שותף במשך שנים לא מעטות לצמתים חשובים שבהם הרב היה בהם, כמובן כראשון לציון, אבל גם בהכרעות משמעותיות. בפרספקטיבה אחורה, 10 שנים אחרי, זה עדיין ממשיך להיות בתוכך הפעילות הזו לצידו של הרב? אין ספק. אין ספק שהזכות הזאת הגדולה שהייתה לי להיות קרוב לרב אליהו וללמוד מעט, הלוואי והייתי זוכה יותר, ממידותיו, מהנהגותיו, מדרכי פסיקתו, מדרך ההתייחסות שלו לבני אדם, היא דבר מדהים. אני רוצה לספר סיפור ש... לא כולם אולי מכירים אותו. אני זכיתי להגיע ביום הראשון שהרב אליהו נכנס להיכל שלמה, הגעתי אפילו קצת לפניו. אגב, כל הסיפור שבכלל הגעתי לרב אליהו, זה סיפור מאוד מעניין. ביום שהרב אליהו נבחר, אז לקראת 12 בלילה, הרב שמואל טלפן אליי, ואמר לי, תשמע, הרב החליט שאתה תהיה ראש הלשכה שלו. אמרתי לו, אני? מה אני? מי? אני לא מתאים, אני לא מכיר רבנים, אני לא... זה לא תחום שלי בכלל. הייתי רם בישיבה במרכז, ברמת הגולן. אבל הדברים התבררו, והוא אמר לי לא, והסוף היו כמה וכמה מועמדים, והרב הכריע שאתה תהיה ראש הלשכה. הגעתי להיכל שלמה בבוקר, למחרת, כמובן יצאתי מוקדם מרמת הגולן, ואז הגיע הרב אליהו. הגיע הרב, נכנס לחדר שלו, ואז הוא קורא לי, אומר לי, אלי, בוא תשמע, את הכיסא הזה שבו הוא אמור לשבת, תוציא. אבל אני הייתי באמת תמים. אמרתי, הרב, למה? הרב, מה, ניסית? תשב. אולי אפשר להגביה אותו, אולי אפשר להזיז אותו, שיהיה לך יותר נוח. למה, למה, למה לא תשב עליו? תבדוק אותו. הוא אמר לי, לא, לא. על הכיסא הזה ישב הרב עובדיה יוסף, אני על הכיסא של הרב עובדיה לא יושב. הוצאתי את הכיסא, כמו התחלה, לא היה לנו עוד כיסא, אז ישב, הרב ישב באיזשהו כיסא רגיל, עד שהביאו לו כיסא אחר. ההמשך של הסיפור הוא, שכעבור שנים רבות, כשכיהנתי כסגן שר הדתות, אז במסגרת סגן שר הדתות היה לי קשרי עבודה עם, עם,
עם הרבנים הראשיים, נפגשתי עם הרב יצחק יוסף, וסיפרתי לו את הסיפור הזה. והוא אמר לי, תגיד לי, פעם סיפרת את זה לאבא? אמרתי לו, הרב, מי שהיה נותן לי להיכנס באותם שנים, מי שהיה נותן לי להיכנס לרב עובדיה, מי היה, איפה, מי בכלל הסכים לראות אותי אליו קרוב? אז הוא אמר, אני אגיד לך מה, חבל, חבל שאבא לא שמע את הסיפור הזה. הוא אומר, מי יודע אם הוא היה שומע את הסיפור, אולי הרבה דברים היו מתנהלים אחרת. היו אבל... בין הרבנים הגדולים האלה, היה הרבה גם קשרי ידידות שאנחנו לא יודעים בוודאי עליה. בוודאי שהיו קשרי ידידות, אבל לצערנו היו גם שואלים קטנים, מחבלים קרמים, כן. כמו מן הסתם. דבר. הרב התמנה בעצם להיות רב ראשי, ראשון לציון, לצידו של הרב אברהם שפירא. כן, וזה בכלל... זה בכלל היה מאורע מאוד משמעותי באותה לא תקופה. לא מאורע, אני רוצה להגיד משהו, תראו, הם שניהם באו לכהן אחרי תקופה, שכיהנו הרב עובדיה והרב גורן, שניהם צדיקים לברכה, ולצערנו הרב, במשך השנים שהם כיהנו, המערכת היחסים לא הייתה חלקה ביניהם. אחד הדברים המרכזיים שהם החליטו ביניהם, הרב שפירא והרב אליהו, שוב, שניהם זכר צדיק לברכה, קודם כל הם היו ידידים בלב ונפש. הרב אליהו ישב בהרכב של הרב שפירא בבית הדין האזורי בירושלים, ולאחר מכן, הרב שפירא היה אמור להיות, ישב בהרכב של הרב אליהו בבית הדין הרבני הגדול. גם זה יש לי סיפור מעניין, שביום שהרב שפירא נכנס לבית הדין הרבני הגדול, הרב אליהו היה יורש ההרכב. אבל כשהרב אליהו הגיע, הוא ישב בכיסא מימין, לא בכיסא הראשון. הדיין השלישי אמר לרב, מה זה, למה אתה לא יושב באמצע? אתה יושב ראש ההרכב. הוא אמר, נכון. אבל אני רוצה שהרב שפירא יישב כראש הרכב. הוא אמר לו, מה פתאום? מה אתה משנה פה את הסדרים? הסדרים הוא שמי שוותיק הוא זה שיושב ראש הרכב, ואתה ראש הרכב כאן. אמר לו הרב אליהו, אני ראש הרכב? אז אם אני ראש הרכב, אני רוצה שהוא יהיה באמצע. וככה היה. ואת הסיפור הזה סיפר לי הרב אליהו בעצמו, ואני לא רוצה, יש לו המשך לו, שהיו דיינים בדין הרבני הגדול שלא ראו את זה בעין יפה. אבל הרב אליהו ידע לכבד ולהעריך את הרב שפירא. הוא אמר לי, קודם כל, שפירא אתם חכם גדול. בית הוא אומר, אני ישבתי מתחתיו בבית הדין הרבני האזורי. בירושלים הוא היה אב בדין, אני הייתי דיין. הוא היה גדול ממנו בלא מעט שנים. גם שנים, גם בוותק. בוא צריך לזכור שהרב אליהו התמנה כדיין, הוא היה דיין הכי צעיר בארץ. עד היום לא, אף אחד לא התמנה בגיל כל כך צעיר כמו. אז הוא אומר, כשהרב שפירא... בגלל כל מיני סיבות התמנה מאוחר לבית הדין הרבני הגדול, לא יכול להיות שאני אהיה יושב ראש הרכב והוא יישב מתחתיי, ולכן הרב אליהו נתן לו להיות יושב ראש הרכב. באמת הייתה ביניהם אהבה ואחווה, שלום ורעות עצומים. עכשיו, שלא תהיינה הבנות, היו חילוקי דעות. היו ביניהם חילוקי דעות לא מעטים, אבל מה? הם ידעו שבסוף צריכים, יש אהבה, וצריכים להכריע, והם הכריעו בכל מיני נושאים. הכריעו כרב שפירא, הכריעו כרב אליהו, אבל הכריעו, והכריעו ושמרו על השלום. עכשיו, אגב, פעם ראשונה, ואני חושב שמעולם לא היה דבר כזה בהיסטוריה, בלשכה של הרב אליהו תמיד היה כיסא נוסף לרב שפירא מעבר לשולחן, וגם אצל הרב שפירא. ימי שני היו ימים קבועים שבהם זה היה מיועד לפגישות, עם אנשי ציבור או גופים ציבוריים שרצו תמיד את שני הרבנים הראשיים, והם ישבו ביחד. פעם אצל הרב שפירא, פעם אצל הרב אליהו. כבוד הדדי שלא מובן מאליו. מאוד לא מובן אליו. נשמע ממך עוד בהמשך, הרב בן דהן, דברים שאתה ראית במו עיניך, ככה במהלך התקופה הזו. ואנחנו רוצים עכשיו לומר שלום לרבה של צפת, הרב שמואל אליהו. שלום לך, כבוד הרב. שלום, שלום. אז אנחנו מתחילים בעצם כאן בערוץ 20, אפשר לומר שבוע, שבו מציינים את זכרו של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, 10 שנים לפטירתו, ואפשר לומר שהרב היום, כשמחטט את רגליו ככה בכל הארץ, מעביר שיעורים, מתחבר ככה לתלמידים ולשומע לקחו של הרב זצ"ל, רואה בעצם את העוצמות המופלגות האלה, ובעצם אולי יכול לספר לנו קצת על איך מתחברים באמת לדמות הגדולה הזו. אז קודם כל, כל הסיפורים ששמענו עכשיו, הרב בן דהן,
הם סיפורים מחנכים. כשאדם שומע את הסיפור הזה, או סיפורים אחרים, כל סיפור כזה הוא למעשה סיפור אישי. אני יכול לתת איזשהו סיפור השלמה לסיפור שסיפר הרב בן דהן, סיפור שמתפרסם בספר הדיאל של ישראל חלק ת'. כל שנה מצטרפים עוד ועוד מאות סיפורים מדהימים. הסיפור הראשון שם זה של הרב רייך, הוא אחד המתפללים הקבועים בכותל המערבי בבוקר בבניין פתיקין, והוא סיפר לי ששנה אחת הוא היה אצל הרב עובדיה בפורים. זאת אומרת, כל העוזרים וכולי היו עסוקים, עייפים, כלומר, היינו רק אני והוא. אמר לי, הרב עובדיה, בוא נלך להגיש משלוח מנות לרב אליהו. אמרתי לו, בסדר. ארגנתי מיד איזה משלוח מנות ענק כזה. נסענו שנינו, נפקנו בדלת של הרב, הרב פתח, ראה אותנו, את אותי ואת הרב עובדיה, כמובן קיבל אותנו בשמחה, הוא אומר לי, הוא פשוט בכה מרוב שמחה, ישבו הרבנים והסתובבו אף אחד בהפריע, הרב כמובן החזיר משלוח מנות גדול ויפה, אני לא שמעתי מה הם דיברו, היה נראה אהבת עולם ביניהם. כמו שאמר הרב בן דהן, כשאין מי שמפריע, הכל הרבה יותר פשוט. אני רואה, ברוך השם, הרבה מאוד, אולי מאות, אולי אלפים של תלמידים שראו את הסיפורים, שזה כמובן קצה קצהו, אבל מבחינתם זה דרך חיים. יש ילדים שלוקחים את הספרים של הרב ושמים אותם מתחת למיטה, מעל המיטה, מסביב לראש, ממש כמו יעקב אבינו כזה, כדי לישון ולחלום את הרב ולדבק בו בשבטך בביתך, ממש, לכתך בדרך ובשכבך ובקומך. הרב, אנחנו יודעים שבתקופות מסוימות, היו תקופות קשות לעם ישראל, בעיקר בתקופות של הסכמי אוסלו, בהם היה כל נושא של מסירת השטחים על הפרק, ובכלל הפיגועים הנוראים שהיו אז במדינה. הרב היה מארגן עצרות גדולות, עצרות עם גדולות, היה מוציא אחריו אלפים, כדי לעודד גם וגם כדי לבקש מריבונו של עולם הצלה בתקופות המאוד מאוד קשות האלו. כן, בהחלט זה דבר שהרב היה תמיד אומר, כוח התפילה הוא לא כוח תפילה פרטי שלי, זה כוח של עם ישראל, ומי כהשם אלוקנו בכל קוראינו אליו, מי גוי גדול אשר אלוקים קרובים אליו, שייך לעם ישראל. ובאמת, כך היה מעורר את כולם להתפלל, כי היום יש לך כוח גדול של תפילה. אני יכול לספר הרבה סיפורים מדהימים, אחד מהם לפחות. אני זוכר כשהייתה בצורת כאן בגליל לפני כ-20 שנה, הרב בעל פה לשימון עשה תפילה במרום. אני זוכר, יותר אם יקראו ואני אענה עוד המדמרים ואני אשמע, היום שהתחיל חם מאוד, הסתיים ביום גשמים, ממש גשמי ברכה גדולים, כאן, בגליל, בגולן. ראינו בחוש איך שערי שמיים נפתחים לתפילת הרב. והוא אמר לנו, זה לא סוד פרטי שלי. זה שייך לכולם. כל אחד, אם הוא מתפלל בצורה נכונה, קרוב השם לכל כוחם. וזה בהחלט הדברים שהרב היה מחבר בהם כך את הציבור. הרב זוכר הכרעות קשות, הכרעות שבאמת הרב התחבט בהם מאוד ושקל איכן באמת לומר דברים נחרצים, ובאיזו הזדמנויות גם אנחנו זוכרים שהרב גם היה נכנס לאימותים לא פשוטים גם עם אנשי ציבור בהקשרים האלה. ודאי. הרב בדרך כלל צריך לדעת, הרב מעולם לא היה כועס, ומעולם לא היה מרים כל. אבל למשל פעם שמעתי עם אמא שלי, שמעה אותו צועק בטלפון, וניגשה לראות על מי הוא צועק, כי אף פעם לא שמעה אותו צועק. היא כותבת לו, מי זה? היא כותבת לה, זה ראש הממשלה. היא שומעת אותו, אומר לראש הממשלה, מה אתה מוותר על קבר רחל? זה היה יצחק רבין. זה קבר של אמא שלך שאתה יכול לוותר, זה אמא שלי כולנו. כי בהסכמי אוסלו הראשונים ויתרו על קבר רחל. אז הרב פשוט יצא ממנהגו ופשוט צעק עליו, וזה הועיל. אני זוכר גם את הסיפור של יהודי אתיופיה. הרב בן דהן יכול לספר יותר טוב, הוא היה שם נוכח. אבל זה היה דיון מאוד משמעותי, שהרב הכריע מה שהכריע.
כל ההפגנות לא שינו שום דבר, הרב אמר, זאת דעתי וכך צריך לעשות. אני לא יכול לוותר בשם התורה. גם הסוגיה של תרומת איברים, שהרב והרב שפירא הכריעו בה, שאם יש שווה בתמוכי, אפשר לתרום איברים, וזה מצווה. גם כן, זה דבר שהרב הקים ועדה ובירר אותה, את הנושא מכל כיוון, וקיבל הכרעה, שזאת הכרעה שמצילה הרבה חיים. נכון שלא כל הרבנים מסכימים עם ההכרעה הזאת, אבל ברוך השם, היום ההכרעה הזאת מקובלת על רוב בניין ורוב בניין של חכמי ישראל, והרבה חיים ניצלים בזכותם. בהחלט. ואנחנו נודה לך הרב על הדברים האלה, ובהחלט עוד נשמע עוד סיפורים על הרב, כמו שאנחנו שומעים ככה מדי שנה, דברים שלא שמענו, 10 שנים חלפו, ואנחנו כל פעם מתרשמים שמאות ואלפים אנשים שנגעו ברב, בכל מיני סיטואציות כאלה ואחרות, באמת צברו לא מעט סיפורים מהדרכותיו, מהנהגותיו בקודש, ומן הסתם עוד נשמע עוד ועוד דברים, גם באמצעות הספרים שלך הרב שאתה כתבת וכותב עדיין על מעשיו הנהגותיו, ובהחלט נודה לך בשלב הזה על הדברים. תודה רבה הרב שמואל אליהו. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו מיד שווים. הרב אליהו בן דהן, אנחנו שמענו עכשיו על ההחלטות הקשות האלה, ובאמת אי אפשר שברוח הימים האלה אנחנו נמצאים עכשיו אתה היית סגן שר הביטחון ממש לא מזמן, חווית מקרוב החלטות והכרעות לא פשוטות, בעיקר בנושא ארץ ישראל, והנה אנחנו עכשיו לפתחנו תוכנית חדשה, תוכנית טראמפ. איך הרב, לדעתך, אם היה בימינו, היה עמנו היום, היה מכריע בסוגיה לא פשוטה, שמצד אחד מאפשרת לעם ישראל לקבל הכרה בריבונות מסוימת על שטחים, אבל מצד שני, אנחנו יודעים שיש פה גם איזשהו אלמנטים של ויתור על נחלת אבות. אני יכול לומר דבר אחד ברור, שהרב היה באופן מוחלט מתנגד לכל ויתור, הוא היה אומר אפילו סנטימטר, אפילו מילימטר של ארץ ישראל, אין לתת לשום עם אחר. לא רק זה לא שלנו, זה של הקדוש ברוך הוא, זה של כל הדורות שהיו וכל הדורות שיהיו בעזרת השם. ולכן, על זה אין ספק שהרב אליהו היה בוודאי מתנגד בצורה חד משמעית. פה הסיפור הוא קצת טיפה שונה. הוא שונה כי הוא מצד אחד אנחנו מחזקים את אחיזתנו בארץ ישראל על ידי החלת הריבונות, על ידי החלת החוק הישראלי. זה נכון שיש פה איזשהו אלמנטים של אולי ויתורים שיהיו בעתיד, שלא ברור אם יהיו, יש פה תנאים. יש בה הכרעה לא פשוטה, אין ספק, שבוודאי, הלוואי והיה לנו את הרב אליהו שיכריע בהכרעות מהסוג הזה. אבל ברור שלרב אליהו, אני יכול לומר שמצד אחד, אהבת ארץ ישראל הייתה, לא, אני אגיד בוערת בעצמותיו, זו מילה קטנה, כל כולו היה ארץ ישראל, והחיבור שלו לארץ, רואים אותו בכל מקום, לאן שהוא היה מגיע, לאן שהוא היה מגיע, תמיד ראית את האהבה הגדולה לארץ ישראל, כמו אהבה כמובן לעם ישראל ותורת ישראל. בוא נצפה, הרב בן דהן, ברשותך, בדברים שאמר הרב מרדכי אליהו בזמנו, בעת ההיא, בעת שהייתה התחבטות כמו בימינו. לא דומה, לא דומה. אוסלו זה לא דומה לגמרי. כן, אבל עדיין הייתה התחבטות עד כמה באמת, ומה עושים עם שטחי ארץ ישראל. נצפה בדברים שהרב אמר בעת ההיא. זה דמוכה מן השמיים. איך מראשי? בנוי ומשוכלל. שי השכלול שיכול להיות, ירד דמוכה מן השמיים. מקדש השם כהנו ידיך. עמדתי פעם דרך בליחותה. למה לא יתנו לנו לבנות בתי מקדש? מי לא יבנה? מי לא יצא? כולם יצאו לבנות. אז למה השם הוריד לנו את המוחה מהשמיים? נכון שתענוג לראות בניין מן השמיים, תענוג לראות את היופי והשכלו של השמיים. אמרנו פרק בליחותה, אם היינו אנחנו בונים, היו ערבים מגישים בגץ, בגץ היו אומר, עשו לבנות, סטופ, חכו, עד שנדון, עד שנעשה,
ועל הקדוש ברוך הוא, עד תסמה, לפני שאתם תחנמו לפי בגצים, רות, אתה האש, אתה הקדוש ברוך הוא באש שתתה, באש שאתה עתיד לבנותה, כבר יבנה את המקדש. ואז הבגץ יוצאים לדבר רגע אחת, השם שופטנו כבראשונה, ויעצנו כבתחילה, יש לכם כושר לשפוט, כושר להיות דיינים, אתם יכולים להיות בבגץ, אם אין לכם כושר להיות דיינים, אתם לא יכולים להיות. ולא רק זה, השם שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה, גם כן, יועץ משפטי צריך להיות ככה, כבתחילה, לא שם יועץ משפטי, צריך ללמוד את הלכות, לדעת אותם. פעם כשעלו כאן, יהודי גרוזיה. כן, אנחנו שומעים דברים שאמר הרב, בעיקר בנושא בגץ שביטל רק עכשיו את נושא ההסדרה והיישובים, אבל הרב אמר קודם בונים ואחר כך, איך אומרים, הולכים לבגץ. בכל אופן, אנחנו עוד נשמע עוד דברים שאמר הרב בהקשרים האלה בהנהגה הציבורית, ונשמח לשמוע גם את התגובה שלך עליהם. שלום הרב לד אליהו. שלום, ברכה. נכדו של הרב. יצא לך בטח כנכד ככה לקבל הרבה מהסבא. אולי לפני שנדבר ככה על כמה דברים שאני מבקש לשאול, תספר לנו ככה משהו קטן מהקרבה המשפחתית וההנהגה המשפחתית, כפי שאתם ראית אותו כסבא, לא דווקא כאיש רוחני ותורני ממעלה ראשונה ואיש שמוביל מנהיג את הציבור. באמת, היה לי זכות גדולה שבכיתה י' א', ההורים שלי שלחו אותי ללמוד בירושלים, וזכות גדולה שלא למדתי, אלא הייתי בבית של הרב. אז, וממש למדתי ממנו את ההנהגות, והייתי צמוד אליו ממש, במשך שנה שלמה. באמת, שאלת על ארץ ישראל, אז בהקשר הזה, כאילו, את מה שהרב אליהו, הרב אלי בן דהן, דיבר על השכל, אני ראיתי את זה, אני זוכר שכשחתמו על הסכם חברון, אז הפערי השעות, החתימה הייתה באמצע הלילה. וכשאנחנו הלכנו לישון, אז עוד לא חתמו, ולפני התפילת ותיקין, הרב קם, ואני גם הייתי ער, התעוררתי כשהרב התעורר, והרב פתח את הרדיו לשמוע האם חתמו או לא חתמו. זאת אומרת, עד הרגע האחרון, הרב ציפה שאולי יתרחש נס ולא יחתמו. וכשהוא שמע שחתמו, אז ראיתי אותו דומע. ולא יוצא לי הרבה, כמעט לא ראיתי אותו דומע, וכשראית את הדבר הזה שהרב דומע על הסיפור הזה, על החתימה של ההסכם הזה, זה עד היום, כאילו הרגע הזה חרוט, וזה אותו דבר, זה פשוט לראות אותו דבר מה שהרב אלי ראה בהנהגה הציבורית, אני ראיתי את זה מהצד הפרטי, האישי. הרב חיבר בעצם הרבה מאוד את הצד הפרטי האישי ואת הצד הציבורי. אנחנו יודעים שכאב לו מאוד כל הנושא הזה של ההתמודדות של עם ישראל, גם עם האיובים מבחוץ וגם עם מה שקורה מבפנים. בוא נראה ברשותך עוד קטע מדברים שהרב אמר, גם בהקשר הזה של ההתמודדות עם ישראל וההתמודדות עם הגויים. וכתוב בזוהר הקדוש, נון פלאות. לא עשר פלאות, אלא נון. ואם בהגדה מחלוקת היא בלעזר, בעקיבה, 200, 300 מכות, פה יהיה מחלוקת 1,000, יותר מ-1,000 מכות, נון פלאות יהיה. ונון פלאות אלה יהיו, ראו עינינו, וישמח לבין. בראייה ממש, נראה את כל הניסים ונפלאות. נראו כשאומות העולם באים ותמנע לחם נגדנו, והשם זורק עליהם למעלה, זה מין וירוס כזה ש... רגליהם מתמוטטים, נמקו עיניהם, בשר שלהם מתמוטט, ועניים כמו דייסניים. הכל יראו עינינו את כל הניסים והנפלאות האלה. כן, אז הרב בעצם מדבר פה על הווירוס שנופל ככה מהשמיים על כל האומות. אנחנו רואים מה קורה היום, זה דברים שלא נאמרו, לפחות לא בעשר שנים האחרונות. נכון, נכון. הרב הייתה לי ראייה מאוד ברורה אני זוכר רק אחרי שהרב נפטר ושאלו אותי, תגיד לי, ראית ניסים גלויים אצל הרב? ובשחזור לאחור אמרתי, וואו, באמת ראיתי, אבל זה היה כל כך רגיל וכל כך, שלא שמנו לב לדבר הזה. אני אתן לך דוגמה אחת. היה רגיל שהרבה פעמים אנשים מתקשרים לבית של הרב לבקש ברכות, והרב היה באמצע משהו, אז אני הייתי עונה, אז הייתי אומר להם, תגידו את השם, מה הצורך? הייתי שם את ה...
את הטלפון על השטק, והייתי אומר לרב, פלוני בן פלוני. אז הרב היה מגיב ממש, כמו שנאמר בגמרא, עם שגורת תפילתי בפי. הרב היה אומר לי, זה יהיה בסדר. תגיד להם, הכל יהיה בסדר. אם הייתי אומר לו שם של בן אדם, הוא היה אומר לי, יאללה, בכתי. אמרתי לו, סבא, אז מה אני אגיד להם? אז אמרתי להם, הרב ברך. אבל ממש היה, הרב היה... ורק אחר כך קלטתי, שזה היה פשוט מובן מאליו שהרב אומרים שם, והוא מבין מה... יש סיפור מעניין. יש הרבה סיפורי הניסים. היה סיפור אחד שהתרחש איתי, שאני הייתי מופתע, למרות שהייתי רגיל עם הרב. יום אחד הייתי, למדתי בכולל ברחובות. התקשרה אליי אישה, אומרת לי, תשמע, אני חייבת לשאול שאלה דחופה את הרב. אמרתי לה, מה השאלה? אמרת לי, אני בהיריון, העובר שלי בלי מוח, והרופאים אומרים לי לעשות הפלה. אז כבר שהייתי רגיל, אז אמרתי לה, תשמעי, לפני ששואלים את הרב, בדרך כלל הרב היה אומר, שולח לדוקטור נג'רי, לדוקטור פרופסור שוסיים, יגל, כן? תשאלי אותם, אחר כך תחזרי, אני אשאל את הרב. היא אומרת לי, לא, אני שאלתי כבר, קיבלתי משניהם המלצה לעשות הפלה, וגם שאלתי רב פלוני, והוא אמר לי גם לעשות הפלה. אמרתי לי, טוב, אני אתקשר לרב, אני אשאל אותו. אז התקשרתי לרב, וממש בסייעתא דשמיא, תוך דקה, ישר הוא ענה לי, התקשרתי לבית, והרב ענה. אמרתי לו, סבא, כך וכך המקרה. אמרתי לו את השם, אמר לי, לא, מה פתאום, שלא תעשה הפלה. אמרתי לו, הייתי נכד, ואולי קצת חצוף, אז אמרתי לו, סבא, אבל גם יגל וגם זה. הוא אמר לי, לא, בשום פנים ואופן, שלא תעשה הפלה. אני לא ידעתי איך לענות לאישה הזאת. הוא אמר לו, עד שאני מתלבט, כן להתקשר אליה, להגיד לה, לא להתקשר. היא מתקשרת אליי, אומרת לי, מה הרב אמר? אז אמרתי לה, תשמעי, הרב אמר לא לעשות הפלה. ואז היא אמרה, ידעתי. ואני, הלב שלי אמר לי, וואו, כאילו, זה... מה, איך יכול להיות דבר כזה? הרב כנגד בעצם כל הרופאים. כן, ממש. אמרתי לעצמי, וואה, אני חייב לעקוב אחרי הסיפור הזה. אז רשמתי לי בפלאפון את המספר שלה, שמרת את המספר שלה. אמרתי לעצמי, אני אשים תזכורת בפלאפון עוד חצי שנה, ואני אתקשר אליה. עוברת חצי שנה, ואז מצלצלתי על התזכורת, אבל לא הייתי צריך, כי כל הזמן הסיפור הזה היה לי בראש. מה קורה? כאילו, מה... אבל אז אני אומר לעצמי, אני אתקשר או לא אתקשר? אם אני אתקשר, סימן שכאילו... לא האמנתי בברכה, אבל אם אני... התלבטתי, אמרתי, טוב, אני חייב להתקשר. אין, אני לא... זה לא... אני אתקשר אליה, אני אומר לה, תשמעי, גברת, לא יודעת אם... אני לא יודע אם את זוכרת אותי או לא, אבל... את זוכרת? אמרת לי, כן, איזה ילדה מתוקה, איזה ילדה, נגד כל הרופאים. אז התמיעה עדיין יש לי. איך הרב היה לו אומץ לעשות את הדבר הזה, איך היה לו... אבל כן, כאילו, זה היה... אז זה היה מדהים, היכולת שלו לראות בתפילה, וזה היה היום-יום אצל הרב, זה היה בטבעיות, ואני חושב שזה היה הגדלות שלו, זה היה בטבעיות. בפשטות, זה לא היה עם הצגות, ולא עם עצימת עיניים וגלגולי, ככה, בפשטות, בשמחה, אני חושב שאולי הדבר הכי טבעי שאני ראיתי אצל הרב, זה השמחה. השמחה, האהבה, כל אחד מנחדים מרגיש את זה, אני גם הרגשתי את זה, רק אחרי גיליתי שכולם מרגישים את זה, שאנחנו הכי אוהבים אצל הרב, והכי... ובאמת באמת אהב את כולם, נתן לכולם את... זה היה היכולת, אני חושב שמתוך האהבה הזאת, גם התפילות שלו פעלו, זה היה מיוחד. עד היום, כי אנחנו מתגעגעים לאהבה הזאת, הרב מקבל כל אחד, איכשהו, משהו, לא שמעתי אותו מהיר לאף אחד. זה היה הרב. זה הרב, איך אומרים, מבפנים, כמו שאומרים. ממש, ממש. ואולי נצפה בקטע נוסף, מדובר על פגיעה וקיצוצים וכל מיני תופעות שאנחנו חווים גם בימינו. עוד פעם, הקשר מאוד מאוד הדוק לימים אלה, כאילו שרוח נבואה נפלה בתוך הרב, והביא אותנו גם לימים האלה, בזמן ההוא, בימים האלה, אפשר לחבר את הכל ביחד. בוא נראה. וארץ ישראל היא שייכת לקדוש ברוך הוא. וכל אדם ואדם שחושב שהוא יכול למכור את ארץ ישראל, אין לו שום זכות. ידע לו שקדוש ברוך הוא כשברא את העולם, ברא את ארץ ישראל, ברא תורת ישראל, ברא עם ישראל, וחבר אותם ביחד. כל מי שחושב אחרת, אז הוא טועה, טועה טעות חמורה. וכל מי שפוגע בכבוד התורה, בסוף נפל.
מי שפוגע בכבוד ארץ ישראל בסוף נופל. מי שפוגע בכבוד בני תורה עושה קיצוצים, קיצוצים עושה, נקצץ גם כן בסוף, גם כן מחפצים לו. זה לא טוב. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו מיד שווים. רב בן דהן, אתה שומע את הפגיעה בארץ ישראל והפגיעה והקיצוצים, זה היה מול עיניך כל הזמן כשלממשלה מובאות הכרעות לא פשוטות מהסוג הזה, והנה שומעים דברים ש... חד משמעיים, בלי בכלל ספקות, בלי שום, הייתי אומר, היסוסים, דברים חד משמעיים. אני רוצה רק לומר מילה, הרב אלעד הזכיר קודם, תראה, אני, כיוון שזכיתי לעבוד עם הרב ממש יום-יום ומקרוב, אני יכול להעיד על עצמי, כפי שאמרתי, לא באתי לעולם הרבנות הראשית, לא הכרתי את העולם הזה, הייתי איש תמים שגר בחספין ברמת הגולן. ואני יכול לומר, בחודשים הראשונים בוודאי, וגם לאחר מכן, עשיתי טעויות. זאת אומרת, לפעמים קרה שרשמנו ביומן אירוע על אירוע אחר שהיה, ועוד דברים נוספים שכל מיני תקלות, הזמנו מישהו שלא צריך להזמין, לא הזמנו, תקלות משרדיות שקורות בטח לאדם חסר ניסיון, כפי שאני הייתי בהתחלה. וכמו שאמר הרב אלעד, מעולם, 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 לא שמענו את הרב אליהו, אפילו לא מרים את קולו. הוא אמר, יש שני דברים, נסתדר, נעשה גם את זה וגם את זה, אל תדאג, לא, הכל יהיה בסדר. אני זוכר יום אחד, שהיו לרב, רשמנו לרב, 3 חתונות, במקרה הרב רצה, 3 חתונות באותו יום, שהרב היה צריך לעשות חופה. בסוף הערב, באמת היינו עייפים. הרב אומר לי, אתה רואה לי, הוא אומר, יש שאומרים, שאי אפשר לקרוא לשתי חתונות. אנחנו רקדנו הערב על 3 חתונות, יצאנו בשלום. אפשר. וכל בשקט, בשלווה. הנעימות הזאת, שהקבלת כל דבר, בלי, לא היה רגזנות, אין שמולת זבנות, הכל בכל בנוחות, ממש בתיקות, שזה התענוג לעבוד. לפעמים אומרים שעומדים ליד אדם גדול, אבל לא יודעים בדיוק מה הנהגותיו האישיות והאמיתיות והמידות האמיתיות של האדם הזה. ופה אתה אומר ש... אני אומר, אפור, אתה יודע, יש הרי שאומרים, מה ההבדל בין הר לשר? הר, כמו שאתה מתקרב אליו, אתה רואה כמה הוא גדול. שר זה הפוך. אני יכול לומר שממש פה אני זכיתי הפוך. כמו שאתה מתקרב, כמו שהיית קרוב לרב אליהו, ראית עד כמה הוא גדול. כמה הר הזה גדול יותר. כמה הוא ענק על כל דבר. איך הכל היה בנוע, בקבלה, בלי שום... אני יכול להגיד, בחודשים הראשונים גם, הרבה רבנים פתאום רצו לבוא להיפגש עם הרב. עכשיו, לא ידעו שהיומן מלא, היו באים ככה. יאללה, אנחנו פה, תקבל אותנו. ותמיד הרב קיבל כל אחד. היה אומר, חכה, תמתין לסבלנות, בין רבע לרבע, אבל כל מי שהגיע בסופו של דבר, יכול היה להתקבל ולהיכנס ולשבת עם הרב, והכל בסבלנות, גם כשהרב מהר, היה בסבלנות ובנעימות. יפה מאוד. אנחנו רוצים לפנות אליך עכשיו, יוסף בן שושן. יוסף שושן? יוסף הרקדן, זה השם שהרב נתן לי. זהו, הרב נתן לך שם אבל חדש. יוסף הרקדן. יוסף הרקדן. אתה ליווית את הרב גם כנהג, גם כעוזר, וגם בעיקר רקדת לפניו. מה זה המושג הזה, יוסף הרקדן? פשוט הייתי זמר ורקדן בצרפת, בטלוויזיה הצרפתית. וגם כשהגעתי לארץ... חזרת בתשובה, הגעת לארץ. כן, כן. כל התהליך, וכנראה שהרב ראה את זה, כי הוא נתן לי חשיבות יותר מדי ממה שהייתי צריך לקבל. ופשוט השמחה שלו, מה שאמרו קודם, ותמיד אמרו לי, וואה, כמה אתה משמח את הרב כשאתה רוקד, אבל האמת זה היה פייר, הרב היה משמח אותי ואת כולם. לא. ובאירועים מיוחדים בעצם אתה היית... פשוט קם ומתחיל לרקוד ולהרקיד. כן, נכון. איך זה בדיוק קרה? מה הרב היה אומר לך, בוא יוסף, תעלה לבמה, תרקיד אותנו? הרב זפרני אמר לי משהו. כשהרב היה מגיע לאיזה מקום, הוא היה פונה לרב זפרני, הוא אומר לו ככה באוזן, האם יוסף כאן?
ואז הוא ידע שאני... אגב, אנחנו רואים אותך גם רוקד עם ראש העיר ירושלים, ניר ברקת, ו... כן, זה... הרב היה... בשמחת רוח. נושא השמחה בכלל היה חשוב אצל הרב, וכנראה שהריקוד הוא חלק בלתי נפרד ממנו. זה היה משהו מאוד מיוחד, כי... כנראה שהיה גם מבטל גזירות באיזשהו שלב, כי אני זוכר שפעם אחד בראש השנה עצמו, הרב פנה אליי ואמר לי לבוא ולחקוד על, על הבימה, שזה היה משהו מאוד... ביום ראש השנה. ביום ראש השנה. שזה יום הדין בכלל, זה כן, לא יום נכון, שבו רוקדים. נכון, נכון, ודווקא קרה לנו נס בראש השנה הזה, שלא ידעתי למה הרב כל כך רוצה שאני ארקוד, ודווקא היה, הגז היה פתוח בבית שלנו, על יד הנרות דלוקות, והבית היה אמור להתפוצץ. ומן הסתם קרו עוד כמה ניסים לעם ישראל בראש השנה הזה, שאנחנו עדיין כנראה לא יודעים עליהם. אז בכלל הריקוד והשמחה זה חלק בלתי נפרד מהרב, ולא רק בימי שמחת תורה, אלא לאורך כל השנה. כן, כל השנה, כל הזמן, כל הזמן. הרב היה מזמין אותי גם כאומן מקצועי, וגם כיהודי פשוט ככה לבוא לחקוד איתו, ומה שאני רוצה להגיד, שלחקוד עם הרב, זה היה משהו מאוד מיוחד, כי לא היינו שניים לחקוד, תמיד היינו שלושה, כי היה שכינה תמיד עם הרב. הרגשת בריקוד גם את השכינה. כן, כן. אבל אפשר לומר, אני גם שואל אותך, הרב אלעד אליהו, לשמוע כל כך הרבה דברים לא פשוטים, ואפשר לומר גם צרות של עם ישראל, זה, זה יכול לדכא בעצם, כשאתה הולך כל יום עם מסע כל, כל כך גדולה על הכתפיים, אולי השמחה זה גם דרך ככה להוציא את, אני פעם שאלתי את הרגשות האלה החוצה. אני פעם שאלתי אותו על זה. כשהיינו צעירים, אז הרבה התעסקנו בשאלה של ברית הקנאים ו... ושאלתי לו, סבא, מה השתנה? אז הוא אמר לי, אני אגיד לך, המציאות לא השתנתה. אבל אני הבנתי שהדרך לשנות המציאות זה בעין טובה, זה בהערה. ובעצם הוא לקח את כל הדברים, את כל הדברים שבאמת כאב לו, באמת הסיפור הזה של הבכי על, על מסירת חלקי ארץ ישראל, זה כאב לו, זה נגע ב, ב, ב... והוא ידע לתרגם את זה בסוף, לא, ל, לא ל, להיות נרגן ולא להיות כועס ולא... להפך, הוא אמר, אם אני שמעתי זה, אז אני צריך להעיר, והיה מאיר את עם ישראל והיה שמח. עד כדי כך, שאני זוכר, זה היה מנהג, דיברתם על התפילות בכותל והראיתם את הסרטונים האלה. כל תפילה בכותל, אתה זוכר איך הייתה נגמרת? היו עושים ריקוד גדול, היו שרים תהיה השעה הזאת שעת רחמים. וריקוד, בשמחה, ו... וזה היה, זה היה, כאילו, ניגוד, צעקנו, בכינו, שופרות, חצוצרות, אבל תמיד הרב היה גומר את זה בשמחה, וזה, באמת זה היה הכלי כמו ש... יוסף אומר, זה היה הכלי של הרב לבטל את הגזרות, ואנחנו ו- צריכים להיות שם. כן, ממש ככה. אתה עדיין, אני מקווה שאתה עדיין... הרב שמואל ממשיך את זה. כן, זהו, יוסף שושן, אני מקווה שאתה עדיין ממשיך לרקוד. גם, אני בטח, כן, יש לי, דווקא יש לי הופעה שאני התחלתי לו מזמן, על ה- זה רעיון של הרב שמואל אליהו, שאני עושה את ההופעות שלי, אני שר ורוקד, ובתוך ההופעה מספר סיפורים על הרב. יפה מאוד. כן. אז אנחנו את התוכנית שלנו נסיים בשיר שאתה כתבת לכבודו של הרב. לא כתבתי, זה לא, לא כתבתי, זה דווקא התפילה שהרב כתב. התפילה שהרב כתב ואתה הלחנת אותה. עם, לא, קודם כל... יחד עם מי? יונתן רזל, יונתן הוא המלחין. רק הרעיון השני, זהו. טוב, אז זו תפילה שבה הרב בעצם מתפלל על, כן. לריבונו של עולם, על עם ישראל. כן, זה על בסיס של, של תפילה של הדיינים של הפלא יועץ. יפה מאוד. אז אנחנו את השידור שלנו נחתום עם התפילה המיוחדת הזאת, שהולחנה כאמור על ידי יונתן רזל ויוסף שושן, ששר אותה, ונודה לך, הרב אלי בן דהן, שהיית איתנו, לך, הרב אלעד אליהו, שגם ראש אולפנה חשובה. אולפנת גילה בבית שמש. נוסף לכך שהוא נכדו של הרב אליהו. ויוסף שושן הרקדן, תודה רבה. תודה רבה לכם הצופים שהייתם איתנו. אנחנו עוד נמשיך לזכור ולהזכיר את הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה במהלך השבוע הזה, כאמור כ"ו בניסן, יום פטירתו של הרב. אתם מוזמנים להדליק כמובן נר לזכרו, לעילוי נשמתו. כ"ו בסיוון. כ"ו סיוון. יום, יום ההילולה, אפשר לומר כך. ויום ההילולה,
ביום שלישי, ליל רביעי. שלישי בערב. ליל רביעי. ליל רביעי. טוב, אז אנחנו מודים לכם קפה, אומרים לי שזה קפה, קפה גם, קפה בסיוון? אני לא יודע, קפה בסיוון, יום רביעי הקרוב, הנה, הזדמנו גם את זה, להדליק נר לעילוי נשמתו של הרב, ואנחנו כאמור מודים לכם שהייתם איתנו, ומסיימים בשיר המיוחד של יונתן רזל ויוסף שושן. תודה רבה לכם, שבוע טוב ומבורך. ריבונו של עולם, גלו לפניך שלא על דעתי עמדתי לשרת על קדושך לדון ולהורות. ידעתי מיעוט ערכי מחשיב ערכים, לא, לא ביקשתי נפלאות ממני, אך קחו לי רבותיי. אך לידה חסד נראה ורע ירו לי על הסכנה הנורא עומדת עליי. אנא אפנה לעזרה ואנא אברח, אבל בטחתי ברוב חסדך ובלתי נדיר למשפט, ובפרט עליי אני עבדך בנמתך מורדך בן מזל. חם עליי ותן לי לשומע ודעת להבין, לשפוט את עמך, יהיה לי בי חזק להוכיח כל עושה. תזכנו לגדור פרצות ולהרביץ תורה, ושיהיה שם שמיים מתקדש על ידינו. ענה אפלה לעזרה ואנה ארח, אבל בטחתי